מה רשמת בצ'אט? וואק. תודה רבה באמת. ברווז יודע כתוב. אני רוצה להזכיר לכם משפט, האמת שלא דחוף עכשיו. טוב, תזכור. אמרנו בפעם הקודמת שאנחנו רוצים לדבר על המשפטים של הרציפות, וזה בעצם עשינו בהרצאה ביום שני, ואז לדבר על המשפטים שקשורים לגזירות. חלקם המשפטים של הבית ספר, בנקודת קיצון הנגזרת היא אפס, וחלקם דברים שלא ראינו פה. לרובם ככולם יהיו שמות של אנשים, לא לכל משפטים, אבל לרובם. אז שני דברים אני רוצה להזכיר. דבר ראשון זה הגדרת הנגזרת. פונקציה נקראת גזירה בנקודה A. אם הגבול הבא קיים, אני לא רושם את שתי הדרכים, רק מספיק לי להזכיר דרך אחת. זו הגדרת הנגזרת. ומה שקראנו משפט ויינשטראס, אם F רציפה בקטע סגור בין A ל-B, זה המשפט שבו סיימנו ולא הוכחנו אותו עד הסוף, ושום מה שאמרתי גם בסוף שהוא קודם, אני לא עושה את זה, ההוכחה של המשפט הראשון דומה, אז F מקבלת מקסימום ומינימום בקטע AB, כלומר קיימת נקודה או נקודות, כן, אולי קוראים לזה, לא יודע, קיימת נקודה שבה הערך הוא הכי קטן מכל שאר הערכים, מקסימום ומינימום, כמו שדיברנו בהרצאות הראשונות. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות זה, כמו שאמרתי, כמה משפטים שקשורים לנגזרות. כאילו העבודה היום וגם בשאר מה שנותר מהקורס, כלומר גם בשבוע הבא. זאת אומרת שזה שזמן פנוי, היה לי שבוע מאוד מאוד מטורלל, הרבה ממשיך להיות ככה, מעט שנה, הרבה דאגות. מתישהו שיהיה לי זמן אני אכתוב לכם בדיוק ביחס פלייליסט, מה ירד, אפשר אפילו לעשות סיכום של כל מה שירד כזה מסודר ביחס למה שעשינו בסמסטר, ככה שמישהו משווה לשאלות בפייסבוקים וכדע מה לעשות. משפטי גזירות, אני רוצה להתחיל עם משפט שקרא משפט פרמה, היא שם של מישהו צרפתי, שאומר משהו מתאים מהבית ספר שבנקודת קיצון הנגזרת מתאפסת. עכשיו בית הספר דיברנו על נקודת קיצון לא רק בתוך קטע סגור, אלא סתם על קיצון, מה שנהוג לקרוא לו קיצון מקומי, השנייה אז רוצה לנסח מה זה נקודת קיצון באיזושהי שפה שווה לכל נפש, אז זה נקרא משפט פרמה. אבל לפני המשפט עצמו, בוא נגדיר מה זה נקודת קיצון. תהיה פונקציה נקודה, בוא נקרא לה A, נקראת מקסימום מקומי של F. היא לא חייבת להיות הנקודה עם ה-F הכי גדול אי פעם, אלא שיש איזשהו קטע
שבו זה ערך פי גדול. כן, אם קיים, שהוא קטע i סביב הנקודה a, כלומר ש-a שייכת אליו, כך שלכל x בקטע, הערך של a קטן שווה מ-f של x, זה בעצם מינימום, או שלכל x בקטע הערך של a גדול שווה מ-f של x, וזה נקרא המקסימום שאנחנו יודעים. יש נקודות שהן גם מוחלטות, x בריבוע מ-0 מקבלת 0, זה הכי קטן ever בכל הישר r, אבל לא כל קיצון הוא כזה, נכון? סתם אפשר לתו שעובד, מה אתה אומר? כנראה שלא. זה כן, נראה לי טובה. פה יש איזושהי נקודת מקסימום, פה יש איזושהי מינימום, זה לא הערך הכי גדול בפונקציה אי פעם, יש פה ערכים יותר גדולים, הולכת לאינסוף, זה לא הכי קטן, אבל באיזשהו אזור, איזושהי חתיכה, זה באמת הערך הכי גדול, וזה באמת הערך הכי קטן. זה הקיצון שמכירים בבית הספר בדרך כלל, שוב, כמו שגם אמרנו ביום שני, גם קיצון של בקטע סגור, בבית הספר זה היה, גם אם עשיתם שלוש, לא יודעים שלוש, לא עשינו, אבל גם עשיתם ארבע יחידות, גם עשיתם חמש, סינוס איקס ואותו סינוס איקס, באיזה קטע אפס עד שני פאי, בואו נמצא קיצון, דברים שקרו, זה אופי קצת שונה של שאלות, שלא היה אפילו יותר, כל החקירת פונקציה. בואו נמצא קיצון לפונקציה, על קיצון כזה דיברנו. מה אנחנו יודעים? עכשיו בניסוח של הידע שלנו זה יהיה יותר טוב. אם הפונקציה גזירה בנקודת קיצון, אז הנגזרת שם היא אפס. ההפך לא נכון, אני חושב להעיר את זה עוד מעט, אם הנגזרת היא אפס, זה לא אומר שזה נקודת קיצון. ואם זה נקודת קיצון, אז הפונקציה היא אפס, חשוב לה, בדיוק. אז כעת זה המשפט עצמו. אם זה כאילו משפט פרמה, בסדר, זה כאילו הקדמה, זה נקודת פה. אם A נקודת קיצון של F, ו-F גזירה, לא מינוס אחד, כבר עם הקו, ו-F גזירה בנקודה A, אז הנגזרת בנקודה היא אפס. בואו נוכל את המשפט הזה, אם יש לנו משפט כבית ספר, עכשיו נוכל לפי הגדרת הנגזרת להסביר מדוע הוא נכון. יש פה בעצם שני מקרים, להסביר למה זה נכון כשהנקודה היא מקסימום, להסביר למה זה נכון כשהנקודה היא מינימום, שניהם מאוד דומים זה לזה. בהוכחה שלהם אז לא נעשה, שניהם תבחרו אחד, מקסימום. בואו נניח ש-A מקסימום, שוב, הכוונה היא מקסימום מקומי, כן? אז פה רציתי לרשום במקום מקסימום קיצון, נכון? בדיוק אני קורא את המשפט, נגיד מקסימום ממינימום, זה מוזר, פה רשום את המילה קיצון. קיצון מקומי, אם, זה, וזה. בואו נניח שהיא מקסימום מקומי. ההוכחה עבור מינימום דומה. אנחנו יודעים שלכל x באזור fx קטן שווה מ-fx, כך קיים איזשהו קטע i שהוא סביב a, כך שלכל x ב-i מתקיים ש-fx קטן שווה מ-fx. אני רוצה להראות שזה שיש שם נגזרת, איכשהו מכריח שהנגזרת תהיה אפס. עכשיו, גם אם זה המינימום, זה אותו הכי עבודה. לא, בנקודה היא. הייתי מספיקה לנגזרת, זה הטענה היא נקודתית, בקיצור אני מפס. בכל הקטע, הערך של F הוא הכי גדול, זה הגדרה של מקס. לא, לא, F תגיד לי מושג לחלקת. זאת אומרת, מה נתון לנו בנוסף? נתון שהגבול הבא קיים. או כמה נוח הגבול הזה, אבל אם כן נמחק, כי אני רוצה שאתה קצת יותר למעלה, כל שורה פה על הלוח שווה כסף. בשר, המלאכה מרובה, והזכרנו בעבר את המשך המשפט.
מה המשך המשפט, זוכרים? פועלים מצילים, כן, זה אובייס. שכר הרבה. זה מאוד. ואיך אומרים את זה בשפה שלנו? כמו שהגבול הבא קיים, איזה גבול? הגבול המעבול שואל נגזרת. אני רוצה להגיד משהו כמו, תשמע, המונה תמיד לא חיובי, כי F יותר גדול, והמכנה זה תלוי מאיפה אתה בא, פעם פלוס פעם מינוס, ואז פעם פלוס פעם מינוס, איזה מספר יכול להיות גם לא חיובי וגם לא שלילי, זה רק 0, אבל בואו נרשום את זה כמו שצריך, מכיוון שהגבול קיים, זה אומר ששני הגבולות החד צדדיים קיימים, זה גם שווים, בפרט הגבולות החד צדדיים מקיימים את השוויון שאני רושם עכשיו, F tag זה הגבול כאשר אני בא ל-A מהפלוס וגם הגבול כאשר אני בא ל-A מהמינוס. הנה, בוא נחזור, אתה פתאום החליט שהוא מתנתק, ואז צריך מחדש לכוונן את המיקרופונים, לא, זה נראה לי בסדר. טוב, אבל אם לא שומעים אותי, אז תעשו קול של ברווז, ואז... עכשיו, מה קורה במונה? אמרנו, המונה תמיד שלילי, אבל המכנה, זה משנה. עוד במונה, fx פחות fa קטן שווה 0, שוב בגלל זה במכנה תלוי במכנה כאשר x שואף ל-a מהפלוס x פחות a גדול שווה 0, או תכלס גדול ממש, כן? כי הוא קצת יותר גדול מ-a ולכן השבר הזה הוא לא חיובי. השבר הזה קטן שווה 0, משהו שהוא לא חיובי חלקי משהו חיובי. אם הביטוי עצמו אם זה גדול קטן שווה 0, אז גם הגבול שזה הנגזרת קטן שווה 0, דברים שאמרנו בעבר, הביטוי שלילי ללכות של נגזרת פתאום 9, איך אתה נהיה חיובי? והגבול, הביטוי ששואף אליך שלילי, גם אתה שלילי, שאני אומר שלילי, והכוונה היא קטן שווה, והפוך, מה קורה מצד ימין, מצד, פיוט מישראל, המכנה שלילי, x יותר קטן מ-a, a פחות עשירית, a פחות מית, a פחות אלפית, ואז השבר הוא משהו לא חיובי, חלקי משהו שלילי, מינוס חלקי מינוס, אז זה לא מינוס, ומשהו שהוא לא שלילי, אז כאשר, מצד שני אתם רוצים משהו כזה, x שואף ל-a מינוס, x פחות a קטן מ-0, ולכן שהוא המונה בכל מקרה לא חיובי, והמכנה פה מחליף סימן, תלוי מאיפה אנחנו באים, מכנה עכשיו הופך את זה לאי שלילי, וככה גם הנגזרת עצמה, הגבול של העסק הזה, זה משהו אי שלילי. מספר לא יכול להיות גם לא חיובי וגם לא שלילי, אלא אם הוא אפס. יש אפס גם. ובאמת, F tag בנקודה A ואפס, כן בו שרצינו. כן, אני מרשה. מונה תמיד לא חיובי. תראה לנו שום נזק. תראה רגע, פי. כן.
לא, שפיץ נגיד, אפשר לרשום את זה, לרשום את זה, כן? נרשום את זה. כיוון ההפוך, תמיד אנחנו צריכים לזכור. מתמטיקה רשום אם אז, כנראה שכיוון ההפוך לא עובד. לא תמיד זה ככה, לפעמים הכיוון פה ההפוך לא חשוב, עוד לא דיברנו עליו, בדרך כלל. אם רושמים אם אז, אז זה לא עובד. שלום נוספות מהכיתה, חברים. כן כן אמרנו, זה הגדרה כבר נמחקה לאורך קצר וכולי ואז המשפט שמנסחנו של ההגדרה הזו שאין בבית ספר אני יודע מה זה, וואלה בקיצון הוא מתאפס אז שנרשום מה זה קיצון, שאין לנו מובן לכל אחד מאיתנו. יש למישהו מהזום שאלות? כן, כן לגבי, קיים I סביב A, מה זה אומר בעצם? כמו שגם ציירנו מקודם, אני לא רוצה שהנקודה תהיה הכי גדולה אי פעם, גם זה מקיפה קסימית, כן? אני רוצה שיהיה קטע שבו זה הכי גדול. זה בעצם תחום כזה שמסתכלים עליו. כן, יש, ההגדרה של קיצון היא שיש תחום כזה. מהו התחום אני לא יודע, כל קיצון הוא התחום שלנו. אבל יש תחום, קטע, שבו באמת הערך בנקודה הזו הוא הכי גדול. או הכי קטן, אם זה מינימום. תודה, תודה. שאלות נוספות מהזום? אז אני רוצה, כן, מהכיתה? כן, יש לי קיצון, שני סוגים, מקסימום ומינימום. אז שני דברים. קודם כל, משהו ככה הערה, ביחס למה שאמרנו, זה שהנגזרת היא אפס, לא אומר שזה קיצון. בסדר? לא צריך להגיד דברים כמו פיתול וכאלה, רק צריך לזכור את זה. יכול להיות שהנגזרת מתאפסת, וזה לא קיצון. x בשלישית למשל, דוגמה קלאסית. שימו ב-x בשלישית בנגזרת שלו, 3x בריבוע 0, וואלה נגזרת מתאפסת, אבל יש שם קיצון, הפונקציה עולה כל הזמן. בהמשך השיעור נגדיר מה זה עולה, נוכל לרשום את זה יותר טוב, אבל כבר עכשיו שווה לרשום. דבר ראשון, אם בנקודה הנגזרת מתאפסת, זה לא אומר ש-A באמת נקודת קיצון. שוב, זו נקודה שבאמת חפרו עליה בבית ספר, תעשו טבלה, עלייה וירידה, או תעשו נגזרת שנייה, באמת לבדוק שזה קיצון ולא אימפוסטר. דבר שני, כמו שהוא שאל שם מקודם, זה שזה קיצון לא אומר שהנגזרת היא אפס. עכשיו אמרת את המשפט הזה. יש שני תנאים למשפט. זה שזה קיצון, ובכלל יש נגזרת, אומר שהנגזרת היא אפס, אבל יכול להיות שהנקודה היא נקודת קיצון, כי ההגדרה של קיצון, כן, האי שוויון הזה, לא קשורה לנגזרת בכלל. יכול להיות שהנקודה היא קיצון, אבל הפונקציה בכלל לא גזירה שם. יכול להיות ש-A קיצון, אבל F בכלל לא גזירה שם. למשל, a שווה 0 כאשר הפונקציה היא ערך מוחלט. פונקציה מפוצלת, מנסים לחשב את הגבול של נגזרת, נכשלים. לא זוכר אם הדוגמה המפוצלת הזו לבריאות. אנחנו עשינו כאן דוגמה אחרת, אבל עשינו איזושהי דוגמה של פיצול שבו אין נגזרת למרות שהפונקציה היא רציפה. אז זה קיצון, ברור ש-a שווה c קיצון, זה פשוט קיצון מוחלט, לא משנה איזה x תציבו, 0 ייתן את הערך המינימלי. אבל הנגזרת בו בכלל לא קיימת, ולכן אפשר להגיד שהיא שווה לאפס. לבית הספר, כמו שגם יצאנו להגיד כמה פעמים, זה לא קרה. בבית הספר לא היה פונקציות לא גזירות. הכל היה גזיר, הכל היה טוב. בבית הספר באמת יש איזושהי זהות, אם זה קיצון אז הנגזרת היא אפס. פה יש עוד תנאי. אם זה קיצון ואשכרה יש נגזרת, אז הנגזרת שווה אפס. עכשיו זה השם שלו נקרא משפט סקר רובי. אנחנו הכירו אותו בבית ספר. שאלות מהכיתה על מה שהערנו? מישהו מהזום שאלות? משפט הבא. שאלות או מניחות? משפט הבא. נראה לי שאפשר עכשיו, קצת שזה יהיה מסודר,
משפט רולו. זה היה שם של מישהו, מישל רולו. כולם צרפתים פה, אני לא יודע אם זה קרה. גם הבאים בתור יהיו במובן כזה או אחר צרפתי. משפט רולו אומר משהו מאוד הגיוני, אבל אני ארשום אותו קודם בניסוח שלו, ואז אני אסביר מה אומר תכלס. איך מתחיל דבר טוב? תהי, תהיינה זה מצוין. אי אפשר תהיינה כל הזמן, אבל תהי. פונקציה, נניח ש-f רציפה בכל נקודה בקטע AB, וגזירה בכל נקודה בקטע AB, אבל כמו שגם צריכים להעיר בעל פה מתישהו ולא טועה, בקטע פתוח, כאילו מה זה נגזרת? זה הגזרנו פה, הבנו את ההיגיון, זה השיפוע, שתי נקודות, בקצה של קטע, אם הפונקציה נגמרת, כאילו פה, אז אני מדבר, אני לא מדבר על משיק. אין לי בכלל טעם להגדיר נגזרת בקצה של קטע. רציפות זו שאלה לגיטימית, כי אני מתקרב לקצה, האם זה שווה לערך. אז התנאי פה זה לא, אוי, למה זה פתוח, מה קרה, לא הבנת. זה נטו עניין של מה זה נגזרת בכלל. רציפה אני רוצה בכל הקטע, ויש טעם להגדיר רציפות בקצוות, גזירה אני רוצה גם בכל הקטע, אבל אין טעם להגדיר גזירה בקצה, אז אני לא רושם את זה. יש לי פונקציה כזאת, כלומר, בפועל, דה פקטו, רציפה בקצוות, גזירה תמיד. אם הערכים בקצוות שווים, אז יש נקודה שבה הנגזרת מתאפסת. מה שאמר מישל. נחשב שלו. מישל. כן, מן הסתם, זה לא אותו מספר, זה ביש. מה ההיגיון? זה ציור גדול? אתם רואים? נניח שיש לי פה את הנקודה, A פסיק F של A. וכאן שימו לב, באותו קו גובה, כי הם שווים, יש לי את הנקודה b פסיק f של b. הפונקציה עוברת בשתי הנקודות האלה. לא משנה איך אני פותח, בין אם אני יורד, בין אם אני עולה, כדי לחזור לאותו קו גובה, מה אני באיזשהו שלב צריך לעשות, אם ירדתי? לחזור לעלות, אני לא יכול לקפוץ, זאת אומרת, רציפה. אם ירדתי, אני חייב לעלות, אם עליתי, אני חייב לרדת. ואז, מה קורה בנקודה כזאת שבה מתרחש מעבר בין עלייה לירידה, איך קוראים לה? קיצון. לפי המשפט הקודם, למה שווה הנגזרת? בקיצון, לאפס. המשפט רול הוא מאוד הגיוני. הוא אומר שווה, אם התחלתי סיימתי באותה נקודה, מתישהו היה קיצון בדרך. מתישהו עברתי מעלייה לירידה, או להפך. מקסים. בשביל ההוכחה, עוד לא הגדרתי מושגים של עלייה וירידה, ואני גם לא רוצה להשתמש בהם יותר מדי, אני חושב כמה פונקציה מוזרה או לא מוזרה. אבל האינטואיציה עצמה היא מאוד הגיונית, אוכל עצמה תהיה קצת אחרת. כן, question מה הפיתח? אז גם עומר, כל הנגזרת נקודות מתאפסות. פונקציה קבועה, מה אמרנו עליה הנגזרת שלה? אפס. אז לא סתם קיימת, זה כולה. גם וגם לפי הגדרה שלי. שוב, כל הגדרות שלי, גם מונטוני עולה, מוכר במסדרות וזה, הכל זה גדול שווה. חסומה, הכל עם גדול שווה. שאלות נוספות מהכיתה? שוב מהזום? אז זה הנושא שוב, אני רוצה לראות לו איפה אחת. לרשום את ההוכחה? תראו את הציור עכשיו לחוק אותו. לא, לא. לא, בסדר, בסדר. Don't without my ציור. מה אני יודע על פונקציה רציפה בקטע סגור?
זו הוכחה. F רציפה בקטע AB, ולכן לפי ויינשטראס מקבלת שם מינימום ומקסימום. אז אומר, קיימות איזה שתי נקודות, x1 ו-x2 בקטע, כך שלכל x בקטע הערך ב-fx1 הוא הכי קטן והערך ב-x2 הוא הכי גדול. שוב, אולי יש הרבה קטע. עכשיו, כמו שהסברנו, אנחנו רוצים לומר שאחת מהנקודות האלו נמצאת בתוך הקטע. אם אחת מהן בתוך הקטע, אז הנגזרת בה היא 0, כי היא קיצון. אם אחת מהנקודות x1 ו-x2 נמצאות בקטע הפתוח, אז הנקודה שאני רוצה, c, כל כך נכון ואני מסתכל. כמו פה, יש לי גם מינימום, גם מקסימום. אז יש לנו שני מקרים. הלאה. אם אחת מהנקודות, אחת כמנה היא לפחות x1 ו-x2 נמצאת בקטע הפתוח AB, לפי משפט פרמה נגזרת בה 0. עכשיו שאני פשוט נניח x1, בסדר? שיהיה לי איזה משהו לסמן. לפי פרמה אנחנו נקבל שהנגזרת ב-x1 היא 0, וכך בעצם x1 היא הנקודה c המבוקשת. כמובן באותה מידה במקום אחד יתרושם 2, זה לא טוב. מה קורה אם זה לא? מה קורה אם הנקודות לא נמצאות בתוך הקטע? זה אומר ששתיהן איפה נמצאות? בקצוות, אין ברירה אחרת. יש לי שני מקומות בקצוות. או שהנקודות תופסות בדיוק את שני הקצוות, או שאחת מהן או שתיהן בפנים. ב' זה המקרה ששאמרנו, הערנו מקודם כתשובה לשאלה. אם x1 ו-x2 הן קצוות הקטע, והנתון שעכשיו מחקתי, נתון שאני אשליט אחר כך לפח, אני יודע שהערכים בקצוות שווים. והנתון, אני יודע להגיד ש-fx1 זה תושב. פתחתי חבילה חדשה, אני צריך לפתוח אותה בו. עכשיו x2, שוב, כאילו x1 ו-x2 זה a וה-b, לא יודע מי a מ-b, סתם אותיות זה לא משנה. לכן זה שאני יודע ש-fx נמצא בין שניהם, אבל עכשיו שניהם שווים זה לזה, זה טו שווים, נכון? זה אחרון חווים מהישנים, אחרי זה נעבור לחדשים. יותר בולט. נעסיק שכולם שווים אחד לשני. fx1 שווה ל-fx שווה ל-fx2 לכל x בקטע. מקסימום ומינימום זה אותו מספר. הערך המינימלי זה 2, 6. איך המקסימלי זה 6? הוא רואה כל הפונקציה זה 6, ופונקציה קבועה, מה שווה הנגזרת שלה, אז אנחנו כבר יודעים 0, לא קיימת כל נקודה, אז כמה חומר שקיימת נקודה הנגזרת היא 0, כך f קבועה, ובכל נקודה בקטע נקבל ש-f של c זה אפס.
שאלות מהכיתה על מה שרשמנו פה, חברים. יש מישהו מהזוג שאלות? שלא בכל זאת? כן. אני יודע עכשיו ששניהם שווים. והוא נמצא ביניהם. אז בעצם כולם אותו אחד. כן. זאת המטרה שתקבלת מילים ומחסים. כן. לא, לא, במשפט שלנו שבאת שזה ו. שניהם נמצאים שם. גם וגם. תראה, פשוט תיקח את שתי הנקודות ויהיה לך קטע שלך. זה עובד לכל קטע. עוד שאלות מהכיתה? כן. שלוש נקודות שמה? כן, שתי הקצוות והקודקוד. שוב, קיימים, אני לא יודע כמה. עכשיו זה פונקציה קבועה, כל הנקודות היא כאילו קיצון. יש שתיהן גם מקסימום וגם מינימום. משפטים שלנו הם בדרך משפטים של קיום. קיים את C, קיים מקסימום, קיים, קיים, קיים. עוד מערך הביניים, שני הוויירשטרסים. רול, וגם המשפטים הבאים שיבואו, יש לגרנג', יש קושי, יש לופיטל, אז עוד שניים הם לפחות משפטים של קיים. שוב, שמות של צרפתים כולם. עוד שאלות מהכיתה? כן. זה הנתון של המשפט. בקצוות יש אותו ערך לפונקציה. עוד שאלות? שאלות מהזום? אז מה קורה אם הקצוות לא שווים? מה אני אז יכול להגיד על הפונקציה? זו בעצם השאלה ששואל המשפט הבא, משפט של לגרנז'. למרות שזה שם צרפתי, נראה לי היה דווקא איטלקי, אבל לא בסגור הזה. תודה. יש מוזיקה לגרם, יש משהו מגיע. כן, שאלה. אם, כאילו, אני לא מבינה מה המשפט הזה מוסיף על המשפט של בעיה שלו. כאילו, אם הוא אומר שבכל מקרה, אם אפס מציפה וכן מציפה, אז יש לי כמה מילים במה שלהם. גם המשפט הזה אומר. לא, המשפט הזה אומר שיש נקודה שבה נגזר מתאפסת. ויירשטרס לא דורש גזירות. בכלל. רגע, ההגדרה של קיצון, שוב, רשמנו את זה פה מקודם, בהערות על משפט פרמה הקודם. אני הזכרתי את זה כשדיברנו על הפער בין גזירות לרציפות, שהראיתי שגזירה רציפה אבל להפך לא. אין שום קשר בין רציפות, אין שום קשר בין קיצון לבין נגזרת. יכולה להיות פונקציה, כמו שאמרתי לכם, תראו עליה בקורס הבא עם הזמן יתיר. פונקציה של רציפה תמיד גזירה אף פעם. יש לה הרבה קיצון. והקיצון צריך רציפות, לא צריך נגזרת. מה שמשפט רול יודע לעשות, זה לחבר את משפט ויירשטרס עם משפט פרמה. יש קיצון, ולכן הנגזרת בו היא אפס. זה היכולת שלו. ושוב, המשפט הבא, כן, קרונולוגית רול בא לפני ויירשטרס, אז כמו שאתם רואים, משחקים פה הם הפוכים, אבל המשפט הוא נכון, לא משנה מי השם של מי שאמר אותו. המשפט הבא הוא משפט של... רבי לקרוא לו הערך הממוצע של לגרנג' ז'וזף לואי, שזה שם צרפתי, אבל לגרנג' לא יודע, לא נראה לי צרפתי, שלח הרבה זמן ויקיפדיה שלי. יש שם משהו צרפתי, אבל לא חשוב, באמת. המשפט אומר ככה, נניח שאני לא יודע שהקצוות שווים, מה אני יכול להגיד אם בכלל? אז תהי, התנאים כאילו אותם תנאים, תהי, סתמי טוב, את פונקציה, נניח ש-F רציפה בין A, B הסגור, וכסירה בין A, B הפתוח, הסיין,
קיימת איזושהי נקודה C, שבה הנגזרת שווה לטרלולון הבא, FB פחות FA וK B פחות A. לא, שוב, אני מדבר בקצוות, אני לא מדבר על נגזרת בכלל, רק בפנים. כל המשפטים שלנו, רובם ככולם לפחות, היו על נקודה בפנים, גם ערך הביניים, גם רול וגם זה. גם פה אפשר להמחיש גיאומטרית יחסית בקלות מה בעצם המשפט אומר, ואז אפשר לדבר על איך מוכיחים אותו, על מה הוא נותן לי, כי המשפט הזה נותן לנו כמה מסקנות מעניינות שאנחנו מכירים בבית ספר, למשל פונקציה עולה נגזרת אי שלילית וזה. ושאלה אחרת שיותר שייכת לתרגול זה אילו תרגילים אפשר לפתור על המשפטים האלה ולא איך הם בונים אחד את השני ומצדיקים את משפטי בית הספר. אני לא רוצה לעשות יותר מדי דוגמאות כאלה בהרצאה היום, אבל שבוע הבא אם נראה שהזמן מתיר אז אולי כן נעשה קצת. הגיון מאחורי הגיאומטריות במירכאות מאחורי המשפט זה הדבר הבא, כן, מה קורה בעצם גיאומטרית? F של B פחות F של A חלקי B פחות A הוא שיפוע הישר שעובר בנקודות A פסיק F של A ו-B פסיק F של B. כלומר דיברנו פה בעבר, שיפוע הפרש בין ה-Y חלקי הפרש בין ה-X'ים. מה זה F' C? בשיפוע של המשיק באיזושהי נקודה. ואז המשפט אומר, תשמע, יש איזושהי נקודה, אולי הרבה כאלה, לא יודע, קיימת, זה לא רק אחת. יש נקודה שבה שיפוע המשיק שווה לשיפוע של הקו הישר בין נקודות ההתחלה והסיום. F' C, אתם יודעים שזה שיפוע המשיק לגרף של F בנקודה C של C. אם בואו נמחיש את זה שוב גיאומטרית, טלפון 03, אני לא יודע, תלכו מייל או משהו כזה, 03531 זה פה, זה לא סתם, תדעו מי זה? מה הם רוצים? כחול, כחול חדש, לא יודע אם שם איתו, כחול חדש? כן, לא יודע, שם קודם? ככה גיאומטרית הצירים לא מדושנים, כן, מה שיהיה? יש לי נגיד פה את הנקודה A, F של A, וכאן את הנקודה B, F של B, ביניהם יש קו ישר, זרקו אותי שהוא ישר, נניח ככה, ויש את הפונקציה F. מה המשפט אומר? המשפט אומר, תקשיב, מתישהו בגלל הרציפות בזה, שוב, נוכחה פורמלית, תבואו לכם טובים, נעשה בהמשך. בדיוק, כנראה בדיוק איך נעשה אותה, בגלל הרציפות וכו', יש נקודות שבהן הישר המשיק מקביל לישר שעובר בין שתי הנקודות. פה אם אני לא טועה, אני לא משקר אותי כאן, יש בגיאומטרית שלוש כאלה, זה דבר עניין של ציור, זה פחות עניין של משהו מדויק. שוב, קיימות נקודות שבהן המשיק לגרף הפונקציה מקביל ל...
נראה לי צריך לעשות קול של ברווז. ברווז עושה קוואק. אנשי הזום! קוואק. האינטרנט נפל, ככה הבנתי. נפלה לא תוסיף קום, מה שנקרא. אבל הנה, חזרנו פה. יובל, את מרימה, יובל עצמו של שניים. גם בן, גם בת. לא צריך להרים ידיים. הנה, חזרנו. תוריד יש. אז שוב, לא יודע איפה בדיוק האינטרנט נפל, אבל כמו שאתם יודעים, זה קראנו גם שבוע שעבר עם חשמל או משהו, זה היה ביום שני, כבר לא זוכר. היה הכל אצלי הפוך בראש. אם הלימודות יוצא, אז תישארו בפנים, אחרת ההקלטה מסתבכת וזה. אז כל הכבוד שאני, כמה זמן זה היה, כן, שאפשרתם. בכל אופן, לא יודע איפה בדיוק נתקענו, אז אני חוזר שנייה על מה שאמרתי פה. מה אומר גיאומטרית לגרנז'? ההפרש המרשים הזה זה שיפוע ישר שעובר בנקודות? האפג החמוד הזה, שיפוע משיק לגרף בנקודה, קיימת נקודה שבה שיפוע משיק לגרף שווה, או שווה סליחה כזכר, לשיפוע ישר. בסדר? אז עכשיו... לא יודע, מצלמה לא מפוקסת. מצלמה לא מפוקסת, אני רואה אותה בסדר, רגע. בואו נעשה את הניסוי הרגיל, אני עומד פה, ואני טיפה זז. מתפקס? לא. זה לא קשור. פשוט האינטרנט ממש גרוע. אוקיי, מישהו ממש האינטרנט גרוע ולא הפוק? האינטרנט שלי גרוע? כאילו, כולם רואים לא מפוקס, תדברו איתי, חברים, עצר תגובה, עצר תגובה. כן, כולם רואים. כולם רואים. יש להם מוח כזה כברת משותף. אז תראו. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה את האינטרנט מהפלאפון של ההאטספאט. נראה שזה יעבוד. ואני מקווה שהוא יהיה יותר טוב. נקודה חמה, איפה זה? אני לא יודע מה עשיתי את זה, וואלה. נתב על חוטין היד. הופעו נתב על היד בחיבור, אוקיי. אנשי הזום לא לצאת, להישאר שם. עכשיו מסיבה בבית. אנדרואיד. אוקיי, טוב, עכשיו רואים יותר טוב? לא. לא. אבל החלפתי את האינטרנט. מקודם אבל ראו בסדר, כן? עד עכשיו ראו בסדר. אתם עובדים תקלות טכניות. עצר תגובה, חברים, עד עכשיו ראו בסדר, כן או לא? כן, עד עכשיו זה טוב, היה טוב. ועכשיו לא טוב, על הפנים, הלך התואר. הלך הארגזים. אוקיי, אז תראו, אני שנייה אנתק את הכבל, ואני אעשה לחמוד להדליק. אני אנתק את הכבל רגע. השחור שלי. ועכשיו אני אחבר אותו חזרה. פום פום פום. רגע חברי הזום. איך עכשיו? יותר טוב. חברי הזום! רואים טוב. רואים טוב, יופי. רואים בסדר. לכבוד ולהביא כבד, כמו תמיד. אני רוצה שנשים לב לכמה דברים. את המשפט אני לא אוכיח היום, אני כבר אומר למה. אנחנו נעשה משהו אחר בפעם אחרת, אבל איפה הטוש שבו השתמשתי? טוב, יאללה, בואו נטוש חדש. פה זה עבד יפה דבר.
אני יודע מי זה? אני רוצה שקודם כל לשים לב שמשפט לגרנג' מכליל את משפט רול. כלומר, משפט רול הוא מקרה פרטי של משפט לגרנג' שבו מתקיים הנתון הנוסף של FA שווה FB. בואו נשים לב. אז נראה לי תושה לא טוב. משפט רול הוא מקרה פרטי. משפט לגרנג' לגרנג' שבו הערכים בקצוות שווים, ואז כאילו מה אומר משפט רול? הוא אומר את כאילו מה משפט לגרנג' הוא אומר את השוויון הזה שוב כפי שרשמנו אותו. טוב, נראה לי כבר עבור לתושים מהחבלה החדשה, שאזרוק לפח או שנבטל? זרוק, יש לנו שלושה אבל אז סחטתי אותם עד זה? שלוש זריקות. כן, שלוש זריקות, חיוב ארוך, כמו שאומרים בשכונה. לא, לא, זה היה לא חגיגה זולת. היי, מה נשאות? טוב, עכשיו נגיד שעובד. לרגע אחרי נשאר כדכו שעובד. זה טוב? אז זה אפס? ואז השאלה המתבקשת היא כזו. למה צריך את רול? היית אומר לי מראש, לגרנג', ורול הוא מקרה פרטי. אז יש כמה סיבות, אבל החשובה מביניהן היא שאם אנחנו רוצים להוכיח את משפט לגרנג', נוח לעשות את זה באמצעות משפט רול. עכשיו בפועל, כבר עושה לכם ספוילר, אני לא אוכיח את משפט לגרנג' בפני עצמו, אלא אני ארשום משפט שמכליל גם את לגרנג', תמיד יש דג גדול יותר, ואת המשפט הזה נוכיח. אותו נוכיח באמצעות רול. ואז הוא נוכיח על הדרך גם את לגרנג', שהוא מקרה פרטי של אותו משפט גדול וקלי יותר שעוד לא רשמנו. מה אני כן רוצה לעשות עם לגרנג'? כמה דברים. קודם כל משפט של הבית ספר. פונקציה עולה... חזרנו? פונקציה עולה אם ורק אם F tag גדול שווה 0, פונקציה יורדת אם ורק אם F tag קטן שווה 0. נגיד שנייה מסודר, מה זה עולה, מה זה יורד? לחדד את הקשר בין נגזרת שווה 0 לפונקציה קבועה. כלומר, מה שאמרנו, אמרנו לי, שאמרנו בזה מקודם, אם הפונקציה היא קבועה, אז הנגזרת היא 0. בכיוון ההפוך לא אמרנו. אם הנגזרת היא 0, אז הפונקציה קבועה. גם את זה אני רוצה לומר, גם את זה אני יכול להפיק מתוך לגרנג'. אז בואו נאמר את הדברים האלה, ואז נראה מה עוד כדאי להגיד. ושוב, אנחנו כן נוכיח אותו על ידי זה שנוכיח משפט כללי יותר. אז נוכיח בהמשך, משפט כללי יותר, נקרא הערך הממוצע של קושין. וגם מישהו קושין כבר לא הזכר לקודם. הפונקציה עולה, כמו שנגדיר מה זה? ככה, מסקנות מלגרנג', אני לא אומר שלגרנג' זו דרך היחידה ever להוכיח אותן, אבל שיהיה. אז כמו שנגדיר מה זה עולה ויורדת כמו שצריך, אז פונקציה F נקראת עולה באיזשהו קטע, פה לא משנה קטע סגור פתוח כל כך או סתם קטע I שם במקום לתת לו, להתאים לו, הוא עושה עם מה שנקרא סוגריים, אני חושב שיהיה I אם
לכל x1 ו-x2 בקטע i, מתקיים הפסוק הבא, כמו שלנו בלוח ההוא, זה מתח, יודע מה יעשה פה. מה זה פונקציה עולה? מה צריך לקרות? לא נגזרת, לא, בלי שיש נגזרת. זה היה משפט שבוא אחר כך, תשאו, כל המושגים האלו לא דורשים נגזרת. לא קיצון ולא זה... עוד פעם נפל? כן, נפל. לא, אבל אני על האינטרנט של ההומיס. למה? לזה בסדר דווקא. כן, סתם, לא, כולם פה מחכים, אחי, תאמין לי. תנהל את זה אצלך. מה? לא, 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 אצלנו בסדר, אנחנו בזום בסדר. פה, לא יודע, פה הם... חושבים לריב, כמה יום בבוקר, אמרו מה נעשה, נריב. בוא נתחיל היום אחרי. לכל x1, x2, מה אני רוצה שיקרה? אם x1 קטן מ-x2, אז f של x1, שוב, כרגיל, אני לא רוצה קטן ממש, לא מבטיח דברים, קטן שווה. אם אני מגדיל את הקלט, מגדיל את הקלט, אז הערך של הפונקציה גם הוא על כל פנים לא קטן. שימו לב, אין שום קשר לנגזרת. בסדר? למשל, קו ישר, fx שווה x. תגדילו את x, גם הערך יגדל, וכאילו דוגמאות של פונקציות עולות, לא חסר, כאילו את המושג שהוא מבית ספר פה, מגדיר משהו פורמלי, כמו שהגדרנו מה זה קיצון, וכן הלאה. אם הציון באינפי גדל, אז גם ה... בדיוק. גדול שווה, לא רוצה להבטיח עלייה ממש, וכל מיני קיצוצים וזה, השוק הרפוי וכן הלאה. מה זה פונקציה יורדת? אם אני מגדיל את הקלט, הערך דווקא לא גדל. אז באופן דומה, f נקראת יורדת, אם לכל x1 ו-x2 בקטע i, מתקיים שאם x1 יותר קטן, הבריאות בחיים טובים, אז הערך ב-x1 דווקא יותר גדול, או שוב, לא יותר קטן. ועוד פעם, בהגדרה של עלייה וירידה אני רושם גדול שווה, לא גדול ממש. הקלט, אני רוצה להציב משהו אחר, שיהיה גדול יותר, לראות מה קורה. אבל הפלט שיהיה f. חשוב לי להדגיש, לפני שאני עונה לשאלה, עלייה וירידה זו תכונה לא נקודתית. אני לא יכול להגיד הפונקציה עולה ב-x שווה 0, זה דבר כזה. אני דרוש לי, או דרושות לי, שתי נקודות, ולהגיד מה קרה לערך כשעברנו מנקודה אחת לאחרת. בסדר, הפונקציה עולה או יורדת זה תכונה של קטע, לא של נקודה בודדת. בסדר? כן, שאלות, איזה שאלה? למה זה נובע מהמשפט? לא, רגע, זה הגדרה, כבר יבוא המשפט. אה? כן. לפי הגדרה הזאת של עליית וירידה, אז אם יש לי שתי נקודות שאחת יותר גבוהה מהשני, לא כי באמצע כל מיני קיצוני ובלאגנים, אז עדיין זה נחשב לי נגיד תעלה בכל התחום? לא, היא לא זה ולא, זה שוב זה לחול. כל שתי נקודות, תראה את העלייה הזאת. אם פה עלית ואז ירדת ואז עלית ואז ירדת, אז גם אם בסוף, בקצה לקצה, יש לך עלייה בסך הכל, אני לא קורא לה עולה. עולה זה, כמו שאנחנו רגילים, תמיד. עכשיו, מה המשפט? מה המסקנה? שוב, יש לנו מכירים, השם נוסח יפה. אז כעת, שהיא f פונקציה הגזירה בקטע i, גזירה בקטע הכוונה היא גזירה בכל נקודה ונקודה, אזי f עולה אם ורק אם f טאג זה אף פעם לא שלילי. שוב, אני לא מסיים במשחקים של גדול ממש, שיהיה גדול שווה זה מספיק לי, וגם זה הגדרה עם גדול שווה, ו-f יורדת, הנה רק אם f תג x קטן שווה x ב-f. זה מסקנה שנייה? לא, זה מסקנה אחת. זה אותו משפט פשוט עם מינוס. מסקנה שנייה, כמו שאמרתי לי קודם, אני רוצה להגיד שאם הנגזרת היא 0, אז הפונקציה קבועה. וגם זה נוח עם לגרנג' אם כי אחרי שעשינו את זה אפשר להדביר את זה גם פה. שימו לב, שיש פה שתי טענות, כל אחת אם ורק אם.
אני לא אוכיח את שתיהן, כן, מאוד דומות, אבל נבחר אחת מהן, עולה או יורדת? עולה. עולה. ונעשה בה את שני הכיוונים. אז שוב, פה הגדרנו בכלל פורמלית שנייה, מה זה עולה ויורדת, כמו שהגדרנו קודם פורמלית, מה זה קיצון, שיהיה לנו מסודר. ואז זו המסקנה בפועל, ועכשיו נראה איך זה בא מלגרנץ'. אז הוכחה. נפתח את הטענה הראשונה, לבריאות לחיים טובים. הראשונה זה כאילו זה, אתם רוצים א' ב', שיהיה א' ב'. פגיעות 22. וזו טענה של לימר רכים. צריך לראות שני כיוונים. וחץ דו-כיווני, צריך שני כיוונים. אז בכיוון הראשון, נניח שהפונקציה עולה, ונראה שהנגזרת היא אי שלילית. תכלס די דומה למשפט של פרמה, בכיוון הזה, אם אני רוצה את זה בראש עכשיו, עוד פעם שוב נראה מי צודק, לא צריך את לגרנז'. F עולה, וכאילו מה נתון, צריך להראות שלכל X בקטע, F tag X גדול שווה 0. אהבתם את הקמתים? פקטים. טוב, אז בואו ניקח נקודה בקטע ונראה שנגזרת בה היא חיובית, אז תהי איזושהי A בקטע, נראה שבאמת F תג A גדול שווה 0, לפי ההגדרה אנחנו יודעים מה זה F תג, זה הגבול כאשר X שואף ל-A של fx פחות fa חלקי x פחות a. ושוב, פה אני רוצה לעשות משהו, אני יודע משהו על fx ו-fa גדול שווה קטן שווה, אני רוצה לעשות משהו דומה למה שעשינו מקודם במשפט של פרמה. פה אני אקווה שבשני הגבולות אני אקבל פלוס, ולא שאחד יהיה פלוס והשני מינוס. לא נסגר לבוא לך צדדים. ושוב, זה דומה למה שעשינו שם. אני רושם את זה, אבל לא הייתי נחסוך משפט או שניים. יש לי את הגבול כאשר x שואף ל-a מהפלוס. יש לי את הגבול כאשר x שואף ל-a מהמינוס. האמת היא שאם אני חושב על זה, אני יודע שהיא גזירה. אני יודע ששניהם קיימים ושווים. אז מספיק לי להראות שאחד מהם הוא אי שלילי כדי להסיק שהנגזרת היא שלילית. אז בואו נבחר אחד מהם, זהו זה. ימני. ימני כאילו בטקסט או ימני גבול מימי? בטקסט. אוקיי. אז עוד פעם מפרט, מצמצמים פה למשך חשוב, כאשר x שואף ל-a מינוס, פירוש הדבר ש-x קטן מ-a. מכיוון שהפונקציה עולה, למה זה נתון? אם אני מציב קלט גדול יותר, הערך הוא גדול יותר, או לפחות גדול שווה יותר. מכיוון ש-f עולה, נקבל ש-fx קטן שווה, יפה. עכשיו בשבר, גם המונה וגם המכנה לא חיובים. כך, x פחות a קטן מ-0, ולא מינוס 1, תרגלנו בעיים המקף, fx פחות fa קטן שווה 0, ולכן
f(x) פחות f(a) חלקי x פחות a דווקא גדול שווה מינוס חלקי מינוס a פלוס, ומכאן גם באמת הנגזרת f ת' ששווה לזה, או יותר נכון שווה לגבול של זה, לא יכולה להיות שלילית, זה כמו שרצינו. שימו לב, זה כיוון אחד מבין שניים, זה כיוון אחד שלא דורש את לגרנש, או לפחות איך שאנחנו רשמנו. שאלות על הכיוון הזה, חברים מהכיתה? כן. אני יודע ששניהם שווים להפתעה. אז תפסיק לי להראות שאחד הם חיובי, אני גם אהיה חיובי. או איש לי לפתעה. עוד שאלות מהכיתה? כן. נכון. לא כל כך, שוב, בנקודה בודדת אני לא מדבר על עלייה או ירידה. אם בתחום כולו זה גדול שווה 0 כל הזמן, או קטן שווה 0 כל הזמן, אין לי בעיה שלי, הייתי אומר שווה 0. כל הנקודות בתחום הזה, אני אגיד הפונקציה עולה או יורדת, אני בסיבה. אין בעיה, שוב, זה גם לפי ההגדרה, שהפונקציה תהיה קבועה. גם פונקציה קבועה היא עולה ויורדת. עוד שאלות, חברים. יש מישהו מהזום שאלות? כיוון שני. נו, בורח לי, מה? כיוון שני, אני יודע שהנגזרת חיובית, ואני רוצה להראות שאיפה עולה. וחץ הפוך נתון של לכל x בקטע הנגזרת איננה שלילית, שלילית סליחה, וצריך להראות שפונקציה עולה. מה זה ההגדרה של עולה? לכל שתי נקודות x1 ו-x2 מתקיים א' ב' ג'. הנה רוצה לכל שתי נקודות, איך אני אתחיל את המשפט? הנה יהיו, יהיו זה לצ'יידים. תהיינה. בשם כך, תהיינה, x1 ו-x2 נקודות בקטע i, כך ש x1 קטנה מ-x2 צריך להראות, לבריאות לכם טובים, שגם f של x1 קטנה שווה ב-f של x2. זה ההגדרה של העולה. עכשיו פה נוח לעשות את זה עם לגרנש. למה נוח לעשות את זה עם לגרנש? כי בואו נסתכל על הקטע בין x1 לבין x2. הפונקציה שלנו f, זה היה הנתון של האם ורק אם הזה, מן הסתם יש נגזרת, היא גזירה בכל הקטע הגדול i. ולכן גם רציפה, כי גזירות גוררת רציפות. בפרט בקטע הקטן יותר בין x1 ל-x2, היא מה שצריך בשביל הגרנג'. גזירה איפה שצריך ורציפה איפה שצריך. ובפרט f רציפה. בקטע בין x1 ל-x2 וגזירה בקטע בין x1 ל-x2. כן, לפי משפט הערך הממוצע של לגרנז' קיימת איזושהי נקודה c בין x1 ל-x2
עבורה מתקיים מה שנרשום בו בלוח אמצעי. נקודה C עבורה F tag C שווה לשיפוע ההפרש בין ה-F' של ה-X1 ו-X2 חלקי ה-X1 וה-X2. שוב, עכשיו הקטע שעליו אנחנו עושים את הלגרנז זה לא A ו-B אלא X1 ו-X2. אותיות, כמו שאנחנו יודעים, לא צריכות להפחיד אותנו. להפך, אמרנו בעבר, מי פחד עם מי? רגיל מאיתנו. בסדר? או לא, אתם לא רואים את זה, אנשי הזום רואים את זה פעם מרצת להם. דרך המסך דווקא רואים את זה. הוא רואה מפחד. זה הכיוון השני, כיוון השני כבר הפלנו לו, והוא מתקרב לסיום. למה הוא מתקרב לסיום? מה אני יודע על תגסי לפי הנתון? פי גדול שווה אפס. אז כעת, מהנתון, F תגסי זה לפחות אפס, וכך אנחנו מקבלים ש Fx2 פחות fx1 אוקיי, x2 פחות x1 זה לפחות 0. אנחנו יודעים שהמכנה חיובי, אנחנו יודעים ש-x1 זה פחות מ-x2 כך שהמכנה חיובי ולכן גם המונה בהכרח לא שלילי. רואים, בא לכם, בגלל שהוא חיובי אפשר לכפול את שני ה-IGP והאי שוויון לא עושה כל העבוד. והם מקבלים ש-FX2 פחות FX1 גדול שווה 0, כלומר FX2 גדול שווה מ-FX1 מילה לסיום הנדרש. הנתון בלוח הימני למעלה שבכל נקודה בקטע הנגזרת היא לא שלילית. אז הרת שימוש בנתונים האינטרנט שהטלפון לקח לו את הנתונים וגם שיש בסוללה, זה לא מדאיג אותי, יש שימוש בנתונים. שאלות נוספות מהכיתה חברים על מה שרשמנו פה? כן, בקטע הזה, דווקא אני פועל בקטע הזה לא, שוב, יש לי את הקטע I זה לצורך העניין, לא פעם שיהיה גם כל R בתוך הקטע I יש לי שתי נקודות שבהן אני רוצה לבדוק את העלייה מקומת לכל שני נקודות ואז השתי נקודות, אני לא מזכיר להם כעל קטע מה קורה ביניהם, הפונקציה ככה וככה, מה שם עוד שאלות מהכיתה, חברים יש לי מישהו מהזום שאלות? זה שם, זה 20 דקות שלו צעירים ויפים, קראתי לזה אחד. המסקנה הראשונה שבאמת משתמשת בלגרנז' משפט בית ספר קלאסי, אם כי לא יודע כמה בית ספר זה היה אם ורק אם. רוב השאלות היו, אם הנגזרת חיובית, אז הפונקציה עולה, ככה זה כאילו חקירה עלייה וירידה, וזה הכיוון שלא דרש לגרנז', לא סליחה, הכיוון שכן דרש לגרנז', אם נגזרת חיובית, אז הפונקציה עולה. אבל זכור לי במעורפל, זוכר אצל האחים שלי, פחות זוכר את זה אצלי, שהיה גם שלא במצב כזה הפוכות, שאומרים לכם גרף של פונקציה, מה עושה הנגזרת? כאילו, ואז מהגרף אני רואה שהפונקציה עולה, אז הנגזרת חיובית, כל מיני שטויות. אז שני הכיוונים באמת הופיעו בבית הספר, שניהם כאילו משפט בית ספר, כל הכיוון והתרגילים שאמרו לשאול עליו, והם נכונים, שוב, כתוצאה מלגרנז'. אז הגרנז' עוד פעם עוד לא הוכחנו, אנחנו נוכיח אותו בהמשך. כן, מקרה פרטי של משפט גדול יותר. שאלות זכות, חברים? אז מה יהיה שתיים? זה היה כאילו משפט אחד, מסקנה מלגרנז'. מה יהיה שתיים? EF פונקציה הגזירה באיזשהו קטע I
אזי וכאילו, נשמע זה קצר, F טאג שווה F סיבה רק עם F קבועה אבל תחת לשאול את מה זה אומר כאילו עם קבטים F טאג שווה F אם רק עם F קבועה כלומר F טאג של X שווה 0 לכל X בקטע אם ורק אם קיים איזשהו מספר בוא נקרא לו נגיד C, אני קבוע כך ש Fx שווה C לכל X בקטע עכשיו שוב, כיוון אחד כבר ראינו לפי הגדרת הנגזרת אם הפונקציה קבועה, אז הנגזרת היא 0 כאן הכיוון הזה, חץ הזה כבר ראינו אם הפונקציה קבועה אז הנגזרת היא 0 אני רוצה לשאול את הידעת נגזרת, ואומרים יש לי C פחות C, הוא מתאפס. כיוון השני הוא המעניין אותנו כרגע, ואני חושב שנוח להסביר אותו עם לגרנג'. אפשר גם עם המשפט הקודם, שתכנס גם הוא לגרנג'. תראה, מה זה קבועה? זה גם עולה, גם יורדת, נכון? אז F טאג, זה גם פלוס וגם מינוס, ולכן זה חייב להיות אפסוס, אבל בואו נעשה את זה כאילו... כאילו מחדש עם לגרנג' למרות ששוב אפשר על סמך הקודם אם נתון ש-F קבועה צריך נתון ש-F תג אפס צריך להראות ש-F קבועה אז מה זה בעצם להראות שהיא קבועה? אז צריך לקחת שתי נקודות ולהראות שיש בהן אותו ערך כמובן לכל שתי נקודות ולא סתם שתי נקודות בווליום צריך עוד שאלה קבועה לשם כך תהיינה x1 ו-x2 בקטע i צריך להראות ש fx1 שווה fx2 עכשיו שוב באופן דומה להוכחה הקודמת אז שוב כאילו לא נעשו את זה במשפט זה במשפט הקודם מה שהיה רשום פה ונמחק וחלק מזה היה רשום כאן שוב לפי לגרנג' בקטע בין x1 ו-x2 נקבל שקיימת איזושהי נקודה C בין X1 לבין X2 שבה הנגזרת שווה לשיפוע והפכתי X1 ו-X2 זה לא משנה כי שני המוני מכנה שמתי למינוס אז זה אותו דבר אין לי כוח לתקן את זה לא, זה נכון, אני חושב את זה הפוך מקודם כן, נתון עכשיו, F טקסי זה 0 וכך, גם השבר הזה שבר על שבר ראש בר הוא שווה ל-0 ואם שבר שווה 0, אז אדון מונה חייב להתאפס שוב, אתה רגיד מה? היא קבועה, אז היא גם עולה וגם יורדת אז F טאג היא גם פלוס וגם מינוס חייב להיות אפס זה די דומה
הוא הבא עם ינחלת. שלום לכיתה מה שעשינו פה חברים. כבר מסיימים אבל לא עכשיו. כן. מה זה משתמשתי בו? יש נקודה שבה הנגזרת שווה להפרש הזה, נכון? למנה הזאת. אבל עכשיו אני יודע שהנגזרת היא 0. אז יודע שהמנה היא 0, אז המונה הוא 0. אז זה 0, תמיד אותו 1. עוד שאלות חברים? יש מישהו מהזום שאלות? אוקיי. מה שאתה עושה בדקות הסיום, אני רוצה לרשום... אני רוצה לרשום את המשפט הכללי יותר, הערך הממוצע של קושי, וסיימנו פה, נכון? אני מחכה את זה. לא נוכיח אותו בדקות הבודדות שנותרו לנו, אבל כן אפשר להעיר עליו דבר או שניים. אחד זה איך הוא מכליל אשכרה את לגרנג', ושניים, משהו על הניסוח שלו שכבר תראו. דבר שלישי שאפשר להעיר עליו זה גם לתת איזושהי פרשנות גיאומטרית, אז זה אני אוותר בזמן הקצר שיש היום. אולי כן נעשה את זה ביום שני. עד אז, יום גדול מה שנקרא. אז משפט הערך הממוצע. מה זה? כן. כן. אפשר לקרוא לזה דרך המוצא המוכלל, אבל אם הוא שם של מישהו, גם זה יהיה שם של מישהו. בסדר? אז המשפט אומר ככה. אלה הכי טובה בעברית? כן. תהיה נעף ג'י פונקציות הרציפות בקטע הסגור בין A ל-B וגזירות בקטע הפתוח בין A ל-B. נניח ש... לכל X בין A ל-B מתקיים הנתון הבא, הנגזרת של G אף פעם לא מתאפסת. אזי, מה אני יודע שקורה? שוב, קיימת איזושהי נקודה C כך שתרחש הזורל הבא, היחס בין הנגזרות F תג C ו-G תג C שווה ליחס בין ההפרשים FB פחות FA חלקי GB פחות GA. עכשיו, כמו שאמרתי על מקודם, גם למשפט הזה, כמו לרול ולגרנג' יש איזושהי פרשנות גיאומטרית, הוא אומר פה משהו גיאומטרי קצת יותר טריקי משיפוע הזה, אבל יש פה משחק כזה, היחס בין השיפועים שווה ליחס בין השיפועים. אבל מה זה יחס בין שיפועים? אפשר לדבר על זה קצת, אולי תרקוד איתי ונעשה את זה ביום שני, אבל אני לא, כנראה שלא, בדרך כלל אני לא עושה את זה. מה אמרתי שאני כן רוצה לומר על המשפט הזה, בשלב הזה של ההרצאה, שכל שלנו כאילו כבר ככה, זה א', למה הוא הכללה של לגרנג'? מה הקשר עכשיו ג'י? לגרנג' זה עם פונקציה אחת. לא אחד, ג'י טאג שווה אחד, אז ג'י מה שווה? אם הנגזרת היא אחד למה שווה הפונקציה? ל-X. יפה מאוד. אז קודם כל בואו נשים לב ל-X. גדר, פוט הארט. דבר ראשון, זה מקרה פרטי של מקרה מכליל את לגרנג'. לגרנג' הוא מקרה פרטי של קושי עבור הפונקציה gx שווה x. למה זה gx שווה x? כך g של a זה a, g של b זה b,
ו-G tag באמת זה כל הזמן אחד, כי זה פונקציה X, ומקבלים פה F tag C חלקי 1 שווה FB פחות FA חלקי B פחות A. ואז באמת זה לגרנג', ולכן מתמטית אם אנחנו נוכיח את קושי על הדרך גם הוכחנו את לגרנג', אז שוב השאלה היא למה צריך את לגרנג'? עכשיו אני לא יכול להגיד כי אתה מוכיח את קושי באמצעותו, לא, בקושי אמרתי אני עושה עם רול. אז זו שאלה אחרת, אולי גם עליה נענה כשהזמן יתיר בפעם הבאה. הנקודה האחרונה, בזה נסיים, הקמנו היום ולספקנו לנו כיף יצאת הדרך. אם אנחנו מסתכלים על המשפט, משהו פה חסר, הוא לכאורה לא מופיע. מה מפריע לי בניסוח של המשפט? אני רציתי שהנגזרת של G אף פעם לא תהיה 0. Why does? אני מחלק בזה, מה שאתה מחלק? שיהיה שונה מ-0, חד משמעית. אבל חילקתי בעוד משהו. חילקתי גם ב-GB פחות GA. למה לא רשמתי במשפט את GB שונה מ-GA כנתון? מצוין. אחד מכם שיפתח ציר, לכו כקבוצה למזכירות, תקחו תואר. למדנו היום כמו שצריך. אם בשלילה GB שווה ל-GA, לפי משפט רול יש נקודה שבה הנגזרת היא 0. אבל זה אין. אם אין נקודה שזה הקונטרפוזיטיב של רול, אם אין נקודה שבה הנגזרת היא 0, הערכים בקצוות בהכרח לא שווים. בואו נרשום את זה ובזה נסיים. אני אקח ש-G tag X שונה מ-0 לכל X בקטע, נסיק ש-GB שונה מ-GA, זה לפי רול. אז בפועל באמת זה נתון שכן מתקיים, אני פשוט לא צריך לרשום אותו במפורש. אוקיי, זמן רק שנהנים. יש למישהו מהזום שאלות על מה שעשינו היום? שוב, המשפט עוד לא הוכחנו אותו, כן? זה יבוא פעם בלא נדל. שוב, הכיתה שאלות? אני רוצה לשאול את המסך כל עוד כמה דקות להעתיק למשל הזום, מי שעושה את זה? למדתי בעמית בר אילן. למה עשית את המקום של הקרואים לרפים הזה? למה עשית את הקרואים? יחסית לכל כיוון ונפרד. לא, כאילו...
אל תסתכל, יש סימון, אבל זה לא מפריע לי. לא, לא מפריע לי. אני מתקשה להבין בכלל מה ההבדל בין ה...